תודה רבה, אלון. Philippe, tu pourrais peut-être te joindre à nous. יש לנו זמן מעט, פחות ממה שרצינו, אבל בכל זאת יש לנו רבע שעה של שאלות, גם עבור הרצאתו של פיליפ מסנר וגם עבור הרצאתו של אלון בן פורת. אני חושבת ששתי ההרצאות האלה היו ממש מרתקות ונכנסו ללב ליבו של הכנס, עם הניסיון הזה לשאול באמת מה זה אומר, מה השאלה הזאת, מה משמעות השאלה הזאת. Donc voilà, donc nous avons un petit moment, peut-être un peu plus court que ce que nous avions prévu, pour poser des questions, essayer d'engager un dialogue. Nous avons là deux conférences qui ont vraiment sont touchées au cœur de la question qui a motivé cette rencontre, essayer de véritablement comprendre ce que cela signifie de poser cette sorte de questions. Il me semble que ce qui ressort un peu de ce que vous avez dit tous les deux d'une manière absolument différente, mais également qu'après un long silence, on se retrouve aujourd'hui avec beaucoup de paroles et qui ne sont pas nécessairement au service d'une réflexion, disons, honnête et intègre qui pourrait peut-être changer un peu la face du monde et de notre société. Et c'est un peu ce que j'ai ressenti en vous entendant. טוב, אז אני אמרתי כרגע שממה שהשתמע משתי ההרצאות האלה זה שאחרי תקופה ארוכה של השתקה, של שקט, אנחנו עוברים, נדמה שאנחנו עוברים לתקופה של מלל רב, שלא בהכרח משרת את הזיקה שלנו לאיזשהו ניסיון של לחשוב אחרת ולפעול אחרת בעולם שבו אנחנו נמצאים. בבקשה, זאת התחושה שלי, ועכשיו הזמן לשאלות. אז מי רוצה להתחיל? Qui voudrait poser une question? Oui, Adas. איפה המיקרופון? לא. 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 עכשיו קרה משהו. למה זה נשאר דלוק? זה מיתון. עכשיו כן. שתי הרצאות היו נורא מעניינות. אני תוהה, אלון, מה ההשלכות גם על החברה הבריטית של היחסים הבינאריים האלה בין המערב שהוא תמיד רציונלי, מודע לעצמו, שהוא עבר כבר את המציאות של הקונפליקט ומזרח שנשאר באיזה עולם רגשי, שגעוני. אני חושבת ממה שאני רואה, גם ביחס לאיך מדברים עם ילדים על מלחמה, כמו במחזה הראשון שהדגמת דרכו, יש איזו הנחת יסוד כזאת שאם מי שחיים בישראל או בכלל באזורי סכסוך, אז אתה חייב לדבר עם הילדים על המלחמה ולתקשר אותה. אבל כשאתה נמצא במערב, יש קצת כמו שרועו דיבר בהרצאה הקודמת, שהוא מרוב שלא דיברו על זה כעל מציאות קיימת, הוא היה בטוח שהוא הקורבן הבא. אני חושבת שזה יכול ליצור איזו חרדה קיומית כזאת,
דווקא מהצד שאתה מגדיר את עצמך כרציונל. אותו דבר קצת אנחנו רואים היום, נגיד היחס כל הזמן יש מדיקליזציה כזאת של פוטין ברגע שהוא עושה מלחמה. כלומר, אם הוא עושה מלחמה, זה לא... למערב זה משהו שהוא כל כך לא מוכר, כל כך אי אפשר להעלות על הדעת, איך אפשר לעשות מלחמה שהוא מיד הופך או שיש לו פרקינסון, או שהוא מגלומן, או שהוא נרקיסיסט, הוא כאילו אנחנו... הדסה תצטרכי לתרגם את מה שאת אומרת עכשיו. אוקיי. אני מקווה שאני אזכור מה אני אומרת. שאנחנו לא יכולים בכלל להעלות על הדעת למה לעשות מלחמה, ולכן אנחנו נמצאים בעמדה שהיא כל כך חרדתית ביחס אליה, כי הוא יכול לעשות הכל, זה לא שיש לו מטרות. אז זה מה שחשבתי עליו, מה הצד השני, אנחנו כאילו... מעבר להשלכות של זה על היחסים בין ישראל לפלסטין, מה ההשלכות של אותו ייצוג של המלחמה על החברה המערבית. Alors, c'est ce que je voulais demander, c'est quelles sont les conséquences de ces mêmes relations dialectiques entre un Occident qui est toujours rationnel, toujours vit après la guerre, et une Orient qui vit dans cette folie, dans un état qui n'est pas rationnel, dans ces œuvres dans lesquelles vous parlez. Alors, je disais que je pense qu'il y a d'abord la représentation des enfants qui vivent dans une situation de guerre, avec laquelle on doit toujours parler sur la guerre, on doit leur communiquer d'une manière politique la vie et les raisons des conflits. Mais dans le même temps, il y a les enfants qui vivent dans l'Occident. Et ces enfants-là, on peut les protéger de la guerre. On peut dire que la politique, c'est une affaire des adultes. Et que cette pensée pédagogique, j'imagine qu'elle peut créer beaucoup d'angoisse. Comme dans le cas de Roy qui parlait sur son angoisse et attente qu'un enfant qui est sûr qu'il sera la prochaine victime parce que personne ne lui communiquait la situation politique dans laquelle il vit. Qu'il y a une ressemblance entre ça et le discours autour de Russie et Ukraine aujourd'hui. Quand on parle, moi je regarde dans les journaux français, il dit tout le temps que Poutine, il est fou, il souffre de narcissisme, de Parkinson, de mégalomanie. C'est-à-dire, c'est une médicalisation totale de fait qu'il fait une guerre, comme si on ne peut pas faire une guerre pour des raisons politiques, pour des raisons rationnelles à laquelle on peut résister. C'est une folie totale, alors on ne sait pas comment on peut réagir à ces opérations. מה השאלה? צריך קצת לקצר. אני מנסה לתרגם את מה שאמרתי, אז c'est ce que je voulais demander, c'est quelles sont les conséquences de cette représentation du conflit sur la société occidentale et pas seulement sur la société orientale. Merci. את מתרגמת אותי מישל? כן, אבל תעשה את זה קצר. Ok, comment? Non, on va continuer avec la traduction. תנסה לענות קצר יותר כדי שנוכל להעלות עוד שאלות. שני דברים. ההשפעה שאני מזהה, גם במחזות עצמם וגם בקונטקסט של התיאטרון, זה הבריטים ככה יכולים לתפוס את עצמם כשלמים, דווקא כשלמים, כחזקים,
כאשר במזרח התיכון יש שבירות או יש פגמים, יש מחזה אחר. אני צריכה לתרגם. Donc, l'influence que Alon identifie dans ses pièces de théâtre, c'est que les auteurs, les dramaturges anglais peuvent se percevoir comme pleins, comme complets. Ok, תמשיך. יש מחזה שמסתיים ממש במילים, פעמיים המשפט How lucky we are, How lucky we are. אז זה מה שקורה. Oui, donc ce sont les mots qui se terminent dans deux, בשני מחזות אמרת? לא, זה פשוט השורה מופיעה. Ah oui, dans quelle pièce? באיזו מחזה? הוא נקרא רמאללה. Ok. Donc dans la pièce Ramallah, il y a cette phrase qui se répète par deux fois. והדבר השני שזה נובע, גם חלק מהמחזות, אפשר להבין שבכלל ההליכה למזרח התיכון כן נובעת מאיזו תחושה של חוסר, של איזושהי ריקנות, איזשהו לוס שמבקשים בצורה שנועדה להיקשר, אני חושב, להתמלא על ידי ישראל פלסטין. אז אני גם חושב שזה נובע מאיזשהו היעדר, שהבן אדם הרציונלי, שהוא לא רגשי, אולי הוא חש מנותק את הניתוק הזה מעצמו. Donc cette route vers le Moyen-Orient est une forme de perception de soi, de vide et une tentative de remplir ce manque, ce vide, cette absence de l'homme rationnel en fait. C'est האדם הרציונלי שמרגיש שמשהו חסר לו. שזה מאוד מזכיר גם את מה שאמרנו קודם, quand on parlait des limites de l'intelligence, non, Jean, hein? Ça, allez-y. En vous écoutant, je pensais à toute cette représentation comme ça de l'Orient au XIXe siècle dans des pièces kitsch comme Les pêcheurs de perles ou La Bayadère, où il y a un film muet qui s'appelle La Sultane, où comme si l'Occident avait toujours besoin de se construire face à un ennemi qu'il a tendance toujours à apprivoiser dans le sultan, dans les pêcheurs de perles ou dans la Bayadère. Il y a toujours une histoire d'amour derrière quand même. Et donc c'est à la fois créer l'ennemi et en faire potentiellement un double de soi. Donc ces pièces dont vous parlez là, c'est un peu ça. C'est évident que le positionnement est clairement pro-palestinien selon les critères politiques. Et en même temps, il faut absolument, puisque Israël c'est l'Occident, il faut occidentaliser ce Palestinien pour de cet ennemi en faire un double de soi. טוב, אני אנסה פה לתרגם את מה שנאמר, כלומר, ז'אן רון נזכר דרך ההרצאה של אלון על כל הייצוגים השונים של המזרח בספרות המערב, ספרות קיצ'ית, אני לא זוכרת את כל הכותרות שהוא נתן, אבל שכבר התפתח, ספרות שהיא כבר התפתחה במאה ה-19 ושכנראה ממשיכה בדרך זו או אחרת, כאילו צריך להיבנות דרך אויב שהוא בה בעת גם האויב שלנו וגם הכפיל שלנו, ונדמה שאולי המחזות הבריטים האלה נכתבו מתוך עמדה פרו-פלסטינאית ואנטי-ישראלית. Je suis pas tout à fait d'accord avec vous, je suis pas sûre à propos de cette démarche systématiquement anti-israélienne. Vous savez, Israël, c'est aussi le Moyen-Orient. Hein. On n'est pas l'Occident. Hein. On est aussi l'Orient. Mais vu des... Donc, c'est une part de l'Occident, c'est la pointe avancée de l'Occident. כן, c'est vrai. טוב, אז עוד שאלות? Oui, גלילי, כן. Okay, do it in English. That's fine. I think my voice is loud enough. I don't need that. Thank you. You know, my question is itself a bit a paradox regarding two conditions or dimensions in your lecture. Regarding the right not to tell of the witness, namely,
even his commitment to silence, his הדס, active- סליחה, לילי, אתה צריך את המיקרופון, אתה שכחת לשים אותו. Okay, so I repeat it, Yes. if I may. It's a certain paradox that I address, not in your lecture, but rather in my own question, regarding the right of the witness not to tell as an act of his own commitment, not to run into language, not to run into the narratives, not to adjust his own position into what is already, being in language. So there is certain resistance in witness, in the act of witnessing, in the testimony itself, that is actually, this is the act of listening. This is a demand of the audience. So and it will influence and it write itself into the narrative itself. So there's in repetitions, in caesura, in acts of silence, which is very important perhaps to understand the core of witness. And nevertheless, we address the question of witnessing as a monologue. But it is always a dialogue, right? Because, in Hebrew, there is a certain connection, association between Ed, which is a witness, and Eda, which is community. So there is a need for the audience that creates, but also deconstruct, right, the status of the witness. I would like to hear more. And a quick question to you, Alon. I fully understand the deconstruction of the British dramaturgical false narration and the investment of Orientalism in that. You made it clear, right? The imminent, inherent failure of that project. Nevertheless, what is left for you in your research, once you are back to reflect testimony, witnessing, nevertheless is of value. Although the project is false, so to say, it teaches something, gives us a food for thinking what is the core of witnessing, right? Telling about the event we were never here, or, right? Not the representation of something which we're not present in, right? Okay, thank you very much. Anna, on va quand même continuer avec l'hébreu et le français. Hein. On ne va pas céder à la facilité de l'anglais. Mais réponse courte, s'il vous plaît, pour qu'on puisse. אוקיי, אלון, תתחיל אתה. באיזו שפה? בעברית. בעברית. ואני אתרגם. אני לא חושב שזה כישלון מוחלט. ושאלתי את עצמי הרבה את השאלה הזאת, כי בהתחלה ניגשתי לזה ממקום של כישלון. וגם המחזאי של רמאללה טוען שזה נועד לכישלון, ושמה שחשוב זה לעשות את זה כישלון מעניין. ואולי זה יכול להיות הערך, כלומר הניסיון עצמו. Ok. Alon répond à la question de Galili qu'il ne pense pas que ce soit véritablement un échec, même si le dramaturge pensait que c'était un échec et que l'important c'était que ça soit un échec réussi. C'est un beau oxymore, ça, un échec réussi. Tu ne penses pas que ça soit un échec complet. Vas-y. והערך שיש, זה שיש רגעים במחזות של, זאת מילה במרכאות לחלוטין, כן, של אמת, לגבי המרחב שבו אנחנו חיים, רגעים שמעוררים רגשות עזים, שמעוררים אמפתיה, שמעוררים תקווה, או פשוט להתעמת עם המחזות האלה, זה עדיין אנחנו למדים משהו על ישראל פלסטין. זה שזה מאוד מסובך ומורכב בדיסאוריינטציה, לא אומר שאין את הרגעים הללו של ללמוד, להכיר, להבין, לראות בצורה חדשה. ספציפית שזה באנגלית, כלומר הדמויות האלה מדברות באנגלית, אז יש רגעים נורא נורא יפים במחזות, שמגיעים לאיזושהי ליבה, כמו המחזה הראשון של הילדות יהודיות, מגיע לליבה מדהימה לפי דעתי של הפסיכה הציונית, בצורה מרשימה מאוד. זה ערך. L'une des valeurs de ces pièces, c'est que en étant confronté à ces pièces de théâtre, il y a des moments
il y a des moments qui sont véritablement des moments qui ont un impact, qui provoquent une sorte d'affect intime, et une empathie et aussi l'expression d'espoir qui peut être inscrit dans ces pièces, même si ces pièces paraissent tout à fait déconnectées ou désorientées. Ok. Philippe? I don't have any answer. Philippe, ton micro, s'il te plaît, ton micro. Non, j'ai pas vraiment de réponse à la remarque. Bon. Ok, une dernière question éventuellement. שאלה אחרונה, אחרונה מאוד, תוכלו לדבר. שאלה, כן, עידו? רגע, לא, אבל אתה צריך את המיקרופון. ושאלה קצרה, בבקשה, כי אנחנו נצא להפסקה אחר כך. לא, תפתח את זה. זה עובד? Thank you. I will take a seat maybe to be... הדס, if you may, תודה. זה בעצם שאלה לכולם, כולל למישל. אם יש מישהו להעיר על התנאים שמביאים, דיברתם על הספרות ועל הכוח שלה, לעשות משהו, ויכול להיות שזה נכון, אבל מה קורה בתנאי מלחמה, או מצור, כמו שפיליפ אמר, לדוגמה, שבה חלק מהוצאות הספרים נחשבות ארגוני טרור, שבהן יש מצור של ספרים, שלא מכניסים ספרים למדינה מסוימת, ובעצם כוחות המלחמה הם ששולטים בהפצת הספרים. כלומר, מה קורה בשדה הספרותי כשדה שהוא גם פוליטי, מחוץ לספרות. La question est à propos de la capacité de la littérature à changer des choses, à faire quelque chose. Nous, on a parlé plusieurs fois dans différents moments de nos discours sur la force de la littérature. Mais que se passe-t-il? La question qui se pose est que se passe-t-il en temps de guerre, en temps de siège, en temps de censure, en période où les forces guerrières essayent à tout prix, מנסות בכל מחיר להשתיק. C'est ça, c'est מה שאתה שאלת, נכון? מה קורה בזמן מלחמה? Que se passe-t-il en temps de guerre? Ok. אז אני ראשונה, ונדמה לי שבזמן כזה אי אפשר לדבר, מחכים שזה יעבור, אלא אם כן אתה רוצה להיכנס לכלא. כן, אבל הוא ייכנס לכלא ואף אחד לא ישמע אותו. הדס הזכירה את... זה האקט, כניסה לכלא גם אקט. כן, אבל אקט הוא בעל משמעות אם הוא משפיע על אחרים, אם הוא רק בשביל עצמך, זה בעיניי מילה נרדפת להתאבדות. אתה רוצה לעשות משהו כדי להשפיע, לדעתי. בהקשר הזה של לרצות להשפיע, כן? אם אתה רוצה להתאבד כי אתה רוצה לשמור על הדיגניטי שלך, זה סיפור אחר, אבל אם אתה רוצה לקחת את הספרות ולשמש אותה ככלי, אז יש מצבים שפשוט משתיקים אותך, אז צריך לחכות, לצבור כוח. זו דעתי. Excusez-moi, j'ai répondu à la question que j'ai dit qu'à mon avis, malgré tout, je vous ai traduit la question, hein, oui, je vous ai traduit la question. Donc, pour ma part, quand on est dans un moment de siège, de censure totale, de menace permanente, si on dit la moindre chose qui va contredire le régime, il me semble que la meilleure chose à faire, c'est de se préserver, de bien garder la bonne santé physique et psychique pour pouvoir agir plus tard.
Et donc, si on va en prison et que personne ne sait qu'on est allé en prison, c'est un acte qui ne sert pas à grand-chose. En tout cas, bon, je réponds. Philippe ? Non, c'est que... Non, c'est... Oui. S'il a un acte de siège ou d'enfermement, par exemple, on peut prendre l'exemple des ghettos. En Pologne, c'est pour ça que la question de l'audience et du témoignage, elle n'est pas forcément toujours liée. Parce que, et que j'ai pas... Bon, la réponse est plus compliquée parce que dans les ghettos en Pologne, avec notamment Ringelblum, et dans tous les ghettos, il y a eu la volonté de récolter des témoignages qui n'étaient pas forcément des récits, mais qui pouvaient être toutes les traces possibles et imaginables, dans l'idée qu'après, et même si ceux qui récoltaient les témoignages allaient mourir, ils seraient destinés et recueillis pour être transmis. אוקיי, Donc, oui. je vais traduire. טוב, אז זה נכון שבגטואים בפולין יש ברגעים הקשים ביותר רצון לאסוף עדויות ולשמר אותם על מנת לשמר אותם לימים לעתיד שיגיע, גם אם אלה שאוספים את העדויות לא ישרדו את המלחמה, אבל הדאגה הזאת לעתיד שיבוא. Oui, donc je veux dire, en état, alors siège et disons que je pense que dans les situations extrêmes, il y a quand même un certain nombre de personnes qui décident de témoigner, mais pour une situation qui sera après, qui sera postérieure. Et ils ne savent pas vers qui ça ira, s'il y aura une audience ou si... mais ils laissent des traces. Voilà. Ils récoltent des traces et ils laissent des traces. Et puis après, on verra. כלומר, יש את האמונה שיבוא זמן שבו הדברים יוכלו לצאת החוצה, כלומר להשאיר עקבות. בהקשר הזה אני גם מסכימה, כן? אז האימפקט, לפרופו השאלה שלך, האימפקט של הספרות יבוא אחר כך, הוא לא מיידי. אבל יש תודעה לשמר את העקבות. אלון, אתה רוצה להגיד משהו? כן, אני יכול להגיד שבתיאטרון הפלסטיני המצב הזה הוא מאוד מוחשי, כי ישראל לדוגמה הפציצה בעזה את התיאטרון היחידי שהיה ליצור בתיאטרון, בגדה המערבית תיאטראות לפעמים מופגזים על ידי טנקים. מה שנשאר לתיאטרון הבריטי לעשות זה לייצג את זה. התיאטרון הבריטי לא נמצא במצב הזה, ובמערכת היחסים שלו עם התיאטרון הפלסטיני, הפערי כוחות האלה הם בתשתית של כל הסיפור הזה. Beaucoup de théâtres sont démolis par les bombardements israéliens lors de guerres qui ont lieu au fil du temps. Et pour le théâtre britannique, donc, il s'agit un théâtre qui n'est pas détruit, qui n'est pas détruit par des bombes. Pour le théâtre britannique, il s'agit de témoigner là, de donner une sorte de témoignage pour ce qui se passe dans les territoires occupés palestiniens. C'est vrai que la question du théâtre est quand même importante parce que c'est une double prise de parole. יש דיבור כפול פה. L'auteur, le dramaturge qui parle au nom d'eux, puis les acteurs qui reprennent cette parole. Et là aussi, il me semble qu'il y a des choses qui sont intéressantes. טוב, תודה רבה לכם.